אזרחי ישראל היקרים, אחיי ואחיותיי, ממבצע עם כלביא אנחנו השגנו יחד הישגים חסרי תקדים בתולדות ישראל. אתם זוכרים שמתחילת המבצע אני הבטחתי לכם שמתקני הגרעין של איראן יושמדו בדרך זו או אחרת. ההבטחה הזו קוימה. לפני זמן קצר, בתיאום מלא ביני לבין הנשיא טראמפ, ובתיאום מבצעי מלא בין צה"ל וצבא ארצות הברית, ארצות הברית תקפה את 3 מתקני הגרעין של איראן, פורדו, נתנז ואספהאן. בכך המשיכה ארצות הברית ביתר שאת ובעוצמה כבירה את התקיפות של צה"ל והמוסד על תוכנית הגרעין של איראן. התוכנית הזו אימה על עצם קיומנו, והיא גם סיכנה את שלום העולם כולו. מיד לאחר השלמת הפעולה, הנשיא טראמפ צלצל אליי. הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד מרגשת. הוא בירך אותי, הוא בירך את צבאנו, הוא בירך את עמנו. ואני בירכתי אותו, את טייסי ארצות הברית ואת העם האמריקני. הנשיא טראמפ מנהיג בעוז את העולם החופשי. הוא ידיד ענק של ישראל, ידיד שלא היה כמותו. בשמי ובשם כל אזרחי ישראל, בשם העם היהודי כולו, אני מודה לו מעומק ליבי. ואני יודע, אזרחי ישראל, שאני מדבר מעומק הלב של כל אחד ואחת מכם. אנחנו עומדים יחד, אנחנו נלחמים יחד, ובעזרת השם אנחנו מנצחים יחד. כלשון פרשת השבוע, עלה נעלה, כי יכול נוכל להם.